כן חמוד, על מה אתה רוצה טרייד? תקשיב מה נעשה. כן, מה נעשה? את אמא שלך? אני מציע את כל האינבנטור. וואו, תחזור בך. אני בך. לא התכוונתי, אוקיי. אתה רוצה טרייד אחי? תקשיב, אני מציע את כל האינבנטורי שלך על 30 עצים. באמת אחי. מדריב לך כאן. אתה רוצה טרייד לג'יט? בא לך טרייד לג'יט אבנר? הנה, דרבתי לך כאן. אבנר, אתה רוצה טרייד לג'יט אבנר? אתה בטוח שקראת לי לא יודע, אני אבנר. מנסה לחשוב על איזה שם אחי. אבנר זה המורה לנהיגה שלי. אם הוא פתאום יענה לי מה? אז עליתי על השם שלו. אתה יכול לקרוא לי אבא. איך אני יכול לקרוא לך? איך? אבא. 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 מה שצריך. אוקיי. אבא שלי זה יאללה בוא נתחיל להדריב את האינבנטורי שלי, נראה מה יש לך שם. אתה רוצה טרייד אחי? אתה רוצה טרייד? כן, האקר? כן. רוצה. אוקיי, אז אתה יכול להדריפ את זה פה בבקשה, מה שאתה רוצה להביא לי? אבל מה, על מה אז אני הנה, בוא, אני אביא לך. אני יכול להביא לך, אתה רואה, סתכל, אני יכול להביא לך את כל זה 144. אתה רוצה את כל זה 144 אחי? למה יש לך כל כך הרבה נשקים? אל תשאל שאלות. אתה רוצה את כל זה 144? 144 הולך. אתה רוצה? כן. אוקיי, אז אתה יכול להביא לי בבקשה על זה סטאקים של חומרים, יש לך ברייקור? סנבין? יש לך נשקים? תדריפ שם כל מיני דברים ופשוט נתחלף בצדדים, סגור אחי? בוא, מדריפ לך פה מלא סטאקים של סנבין. יאללה מעולה, כן, סטאקים זה שזה לא מתחבר, יא חתיכת אבל אחי. סטאקים שזה לא מתחבר. זה לא סטאק אחי. איזה אבל אחי, איזה... כן, אתה רוצה... יאללה, פתח את הקיר, פתח את הקיר, אני מוכן. לפתוח את הקיר? פתח את הקיר, בוא נדריב. אתה רוצה להדריפ משהו אחי? בוא נדריב לך את זה פה. אוקיי, אתה רוצה להדריפ את הסטנבין אחי? אתה רוצה את כל זה? תקשיב חמוד, אתה רוצה את כל זה? אז תדריפ סנבין, אני רוצה סטאקים של סנבין. מדריפ את הסנבין. כן, אתה יכול להדריפ סטאקים של סנבין בבקשה? הנה, 1, 2. יופי. תביא לי איזה 4. יאללה, יש לך פה 3 סטאקים. 3 סטאקים. רוצה עוד? תביא לי עוד 2 ונעשה טרייד. אני מזכיר לך שאתה עדיין חייב לי... היי, למה אתה מרים? בוא, תדריפ עוד 2 אחי ונעשה טרייד לג'יט, עוד 2. זה נראה שאתה מתכנן לעשות לי סקאם. לא, איזה סקאם אחי, נראה לך הכל פה בשבילך. תביא לי אדיט. אחי, מבטיח שאתה מפחיד אותי, שומע? אני לא צוחק אחי, אני לא עושה לך סקאם אחי, הפחדת אותי ותועד. אל תדאג, גם בלי אדיט אני שובר לך את ההומבייס. אחי, אני מפחד, אתה הפחדת אותי, אמרת לי שאתה יודע איפה את גר, אתה רוצה לפגוע לי באוטו אחי, אני ממש מפחד ממך. קיבלת פה 4. נראה לך, באמת נראה לך, אחי, אבל למה אתה מרים? תזרוק עוד אחד אחרון. אתה יודע, אתה נראה לי יותר סקאמר מכל האלה שאתה עושה להם סקאם. לא, אני לא סקאמר אחי. אתה יכול להדריף עוד נשק אחד? נשק, יאללה, קיבלת נשק. אוקיי, סבבה. עכשיו אתה יכול להתקרב טיפה לפה? מה זה לפה, לא? רגע, הנה, פשוט תתקרב. רגע, עזוב, קח את אוהד, הנה, אוהד יעשה איתך את הטרייד. מה זה תתקרב? בוא תפתח תתקרב פשוט. ויקפוץ ואני פותח, סגור אחי? תתקרב ויקפוץ פשוט, ואז אני פותח את הטרייד. שומע אחי, פשוט תתקרב ותקפוץ אחי ואז נפתח. פה לחלון. תגיד אוהד, אתם באים להסתלבט עליי? לא, לחלון אחי, כנס לחלון. בוא, תפתח קודם כל את ה... פשוט תקפוץ. פשוט תקפוץ. מה? אחי, האחרון שלך... מה אתה עושה עם היד? אח שלי היקר בסקאם גצקאם, משהו לומר אחי, יש לך משהו לומר אדון האקר מסריח חסר חיים? תן לי רגע 2 שניות. מה לתת לך? 2 שניות. 2 שניות לתת לך? כשאתה בא שמזמין אותי, אני שם לו רפורט, מדווח עליו, שם לו בן. לא להזמין אותי. לא, אבל תגזים. סבבה. הבא שמזמין אותי, אני מגיע עד אליו, לוקח לו את הסוני, שובר לו את הסוני, לוקח לו את ה... שורף לו את מה? איך הוא הצליח? מה זה חרא זה אחי? פנסו?
איך הוא הצליח? מה? יואו, אפשר לקפוץ אז כאילו?